שאלת השאלות. צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. יש בן אדם, דבש, סוכר, ילד טוב, מקסים, שומר תורה ומצוות, שומר על הברית, בחור טוב, לא מצליח למצוא את הזיווג שלו. הולך לו קשה מאוד, קשה מאוד. נפגש ומבטל, נפגש ומבטל, או לא נפגש בכלל, לא הולך לו עם זה. יש אחד, עושה בלגן, השתבח שמול, שנקרא בלגניסט בלשון העם, עושה על הבבלה, מה שבא לו, וואלה, מתחתן, צ'יק צ'ק, מוצא בחורה, מתחתן איתה, הכל בסדר. אותו דבר, אני מאמין שיש גם אצל בחורות ככה. בחורה טובה, נאה, חסודה, עירת השם, השתבח שמול העד. באמת צדיקה, קשה לה למצוא את הזיווג שלה, ויש לה אכזבות כל הזמן, פעם אחר פעם. למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? למה הוא עושה לפעמים לבן אדם קושי, ולפעמים לבן אדם קל יותר, החיים שלו הכל זורם, זורם. אז יש תשובה ברורה, מעשיך יקרבוך, מעשיך ירחקוך. זה אתם צריכים לדעת. לפעמים יש בן אדם שהקדוש ברוך הוא מצפה ממנו שיתקן מעלה מסוימת. למשל, הבן אדם גאוותן. יש בו גאווה. הקדוש ברוך הוא רוצה לשבר ממנו את הגאווה שלו. מה זה גאווה? הוא אומר, אני יותר טוב מזה, אני יותר טוב ממנו, אני יותר טוב מזה, אני חזק, אני גיבור, אני כך, אני כך. הוא כל הזמן מה שנקרא מחזיק מעצמו, מוריד את האחרים, זה נקרא גאווה, שהוא כביכול בעיני עצמו כל הזמן משפיל את האחרים. אחד כזה בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא רוצה לטפל בו, לבאר ממנו את המידה מהמגונה הזאת, לנקות אותו מהמידה הרעה הזאת. מה עושה הקדוש ברוך הוא כדי לנקות אותו מהמידה הרעה הזאת? נותן לו מכות, נותן לו מדי פעם סתירות. תפסיק להגיד אני, תפסיק לחשוב אתה, ואתה ואתה מנהל את העולם. אתה כולך בובה מנופחת שהקדוש ברוך הוא מחיה אותה כל רגע ורגע. מה אתה עכשיו אף על עצמך, אחי? קח את הדברים בפרופורציות, עד רבה, ענווה, עקב ענווה יראת השם. אדם שיש בו מידת הענווה, ישתבח שמול העד, זוכה בכל המעלות שבתורה. מה שעשתה חוכמה, עטרת לראשה, ראשית חוכמה יראת השם, עשתה הענווה עקב לסולייתה, שנאמר, עקב ענווה יראת השם, שהענווה מביאה את האדם ליראת השם. לפעמים זה תלוי במעשים של האדם. אני חייב לומר לכם את זה. לפני שאני מגיע לכל מיני דברים מיסטיים, דברים רוחניים שזה תלויים בעולמות העליונים, לפעמים בן אדם לא הולך לו בחיים בגלל שהוא מתנהג בצורה לא יפה. חד וחלק. הוא מתנהג בצורה לא יפה. הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו באותה מידה. יש אנשים קמצנים בצורה חולנית. יש אחד שהוא גרוש פעמיים, רוצה להתחתן, אף אחד לא רוצה אותו. יום אחד שמעתי אותו, הלכתי ליטול ידיים פה במסדרון, שמעתי אותו מדבר עם אחד מהאנשים. הוא רוצה לתת שיעורים בשלום בית, הבחור. הבחור רוצה לתת שיעורים בשלום בית. עכשיו, בסדר, יכול להיות שהוא גרוש פעמיים והוא עדיין מבין לשלום בית. יש כאלה אומרים שיש לו ניסיון, אבל תפוס את עצמך בידיים. הוא אומר, אני אחי, אתה יודע כמה אני כותב לאשתי בכתובה? 600 שקל אני כותב לה בכתובה. זה כל מה שמגיע לה. יותר מזה, שקל אחד אני לא נותן לה. אני שומע את זה, ואני אומר, ריבונו שלה, הוא בא לבקש ממני ברכה שהוא ימצא זיווג. זה ברכה לבטלה. ברכה לבטלה, קמצן, השתבח, שמו לעד, 600 שקל הוא רוצה לכתוב לה בכתובה. איזה אישה נורמלית תרצה להתחתן עם בן אדם כזה? אתה יודע מה זה 600 שקל בכתובה? זה ביזיון, מחילה מכבודכם, זה פחות ממינימום שבמינימום שחזל קבעו. אני לא אומר כמה לכתוב בכתובה, אבל יש לו בעיה אישית, שהוא בן אדם מאוד קמצן. הוא הולך עם בגדים שתמיד הוא מוצא באלטיזכן. יש לו כסף, אבל הוא אוהב להתקמצן. הוא תמיד ייקח בגדים מאלטיזכן, הוא ייקח נעליים ממישהו אחר, ואחרי זה אומר למה אני לא מתחתן. אז יש מקרים שאנשים הולך להם רע בחיים שלהם, לא בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה לנסות אותם בניסיונות מיוחדים, לא בגלל שהם צדיקים מיוחדים, הם פשוט לא יודעים להתנהג. הוא לא יודע להתנהג, למה אשתי רוצה לעזוב אותי? באמת למה אשתך רוצה לעזוב אותך? אני לא בא בטענות לכל הגברים, אבל הרבה פעמים אני מקבל אימיילים, כמעט 10 אימיילים כאלה ביום. הרב, הבית שלי נחרב, תעזור לי, תציל את הבית, אני מוכן לשלם כל סכום, תציל את הבית, אשתי רוצה, אשתי עזבה את הבית, בעלי עזב את הבית, אשתי עזבה את הבית, בעלי עזב את הבית. יש סיבה למה הם עזבו את הבית. זה לא קורה סתם. לפעמים יש מקרים בודדים שזה לא עוול בכפו, אבל הרבה מקרים תלוי במעשים של בן אדם.